היי שלום, אנחנו היום נדבר על נושא של צייר, פרק 2. הניקוד הוא 10 נקודות. יש לנו פה איזשהו תרגיל. פתח את סרגל הצייר בתוכנת וורד. ערוך את המשפט הבא בוורד ארט. אל תזלזלו בים. אוקיי. אז כמובן אני לוחץ סטארט. All programs. בוא נעשה את זה אפילו קצת יותר לאט. מייקרוסופט אופיס ווורד. פתחתי את הוורד וביקשו ממני לרשום משפט בוורד ארט. אז תראו, זה הוורד ארט, אל תזלזלו בים, זה המשפט. אותו אני צריך לרשום. כדי להגיע לוורד ארט אני לוחץ על הוספה. הנה וורד ארט. ויש לי פה כל מיני צורות. בואו ניקח את זה. אל תזלזלו בים. רשמתי את זה, אני יכול לבוא לפה, להרחיב, לצרף בצורה כזו. אפשר לעשות את זה זוהר טיפה. אוקיי, אם בא לי, אני יכול להטות את זה ימינה שמאלה. כאן אפשר לכווץ טיפה. יופי, רשמתי. בוא נגיע לחלק השני. ביקשו ממני לצייר מסגרת עם תמונה של ים ושמש. אז לוחצים על הוספה, וכאן יש לי צורות. שימו לב, יש לי כבר צורה כזו, אני לוקח, לוחץ על הקליק השמאלי וגורר. אוקיי? אני יכול לעשות את זה גם, אני עושה את זה גם ריק. בואו נחזור לפה. צריך לעשות את המשולש הזה. חוזר. אני בא לפה לצורות, אני עדיין רבותיי, עוד פעם, על הוספה, צורות, אני עדיין על הצורות. בואו ניקח צורה שאפשר לשחק איתה, או שניקח קו כזה. עוד הפעם, מכאן, מהצורות, צריך לצאת ככה, יש גם משולש מוכן, נכון. אוקיי, וביקשו איזשהו נקודה כזו. פשוט צריך לחפש. יופי. כל הכבוד. יפה. טוב אתם. יפה. הנה. עיגול. צבע שחור. שיראה. הנה. אפשר לשחק עם זה. כן. רבותיי, אנחנו לא... אנחנו לא פיקאסו, אבל צריך לעשות את זה בצורה שיראה ככה. שמש וכולי. באים לכאן. לוקחים עיגול. ו... נעשה פה איזושהי תמונה של שמש. אני מחפש שיהיה דיוק, אבל לא צריך לעשות את זה ברמה שאני לא יודע. מתאר, רבותיי. מתאר זה מה שמסביב. אם מבקשים מתאר בצבע אדום, אתם רואים, אני בא למתאר ובוחר. כאן אני אומר לו שעשה את זה בלי מתאר, כי פה אני רואה שאין לי פה איזשהו מתאר על הצורה. אוקיי? ממשיכים. בואו נעשה ככה איזשהו... ים, אני הייתי לוקח אפילו מלבן וקצת מתחכם, בא לפה, מצייר ככה בדיוק, ואז הוא כבר בצבע, האמת היא שזה כבר צבע כחול, אז זה בסדר. בוא נעשה איזה שהן גלים. אני אקח פה איזשהו צורה כזו שמתעכלת, אז לא רואים את זה כל כך, אבל בוא נעשה את זה בצבע שחור. אוקיי, וניקח עובי קו כזה. אתם רואים, אני יכול לשחק עם זה. אוקיי. יוצא ככה... בקיצור, אחרי שאנחנו נעבוד על זה, אפשר ככה לסדר אותו יפה. נעשה כזה דבר, אני אומר, לא צריך כל כך להתעקש ברמות הלא יודע מה. אני לוקח את הצורה שעשיתי, ואני אתן לכם איזשהו טריק. במקום עכשיו ליצור 1-1-1-1, מה שאני עושה, אני עושה העתק הדבק. שימו לב, אני יכול לעשות קונטרול C וקונטרול V, ולוחץ מספר פעמים, ואני פשוט לוקח וגורר אותו לפה, והוא חוסך לי את כל העבודה. אתם תשבו על זה ותעשו את הגלים כמו שצריך. הלאה. לוקח פה את כל הגלים ומעלה אותם למעלה, ומגיע לרמה של תמונה בצורה הזו. זה העניין של הצייר.